בצפון רמת הגולן, בגובה 1,000 מטר מעל פני הים, בנופי בזלת ועצי אלונים, נמצא קיבוץ מרום גולן. תיירות מרום גולן מזמינה אתכם לחוויית נופש כפרי מושלם, באקלים בעל ניחוח אירופי ומיוחד בכל אחת מארבע עונות השנה. במרום גולן מבחר בקתות יפהפיות ומפנקות העשויות עץ ואבן בזלת מקומית. הבקתות מרווחות ומתאימות למשפחות וחלקן מיועדות לזוגות בלבד. סמוך לבקתות נמצאים חדרי האירוח הכפרי של מרום גולן. החדרים יפים, נעימים וצמודי קרקע. מסעדת הבוקרים הנמצאת בקיבוץ מרום גולן היא מסעדה ותיקה ובעלת מוניטין. במבנה ספון עץ באווירת ווסטרן כפרית, תהנו ממבחר בשרים מיוחדים המיושנים במקום, שפע דגים, מנות צמחוניות ומנות ילדים. חוות הבוקרים במרום גולן מזמינה אתכם לטיולי סוסים בנופי הפרא של צפון הגולן. החווה מציעה מגוון פעילויות מענות לקטנים ולגדולים, טיולי שקיעה רומנטיים לזוגות אוהבים וטיולי כיף משפחתיים. לאוהבי האקשן, מתוך מרום גולן יוצאים טיולי טרקטורונים, ריינג'רים וטומקרים אל נופי הפרא של עמק ונטרה. המסלולים אתגריים במיוחד והם עוברים בשדות קציר, מעברי מים ומטעי הפרי. לאורך המסלול ניתן ללקט וליהנות מפירות העונה. ולקינוח אנחנו מזמינים אתכם לבית הקפה הגבוה ביותר בארץ, קופי ענן. ממרומי הר בן טל הסמוך למרום גולן ניתן להשקיף אל עומק שטחה של סוריה, אל לבנון ואל צפון מדינת ישראל. בית הקפה מציע מבחר מנות, פסטות, מרקים, סלטים ועוגות משובחות. תיירות מרום גולן, המון חוויות גדולות ממקום כל כך קטן.